שלום, היום אנחנו הולכים לבשל תפוח אדמה עם עוף, מאכל שקוראים לו ארוסטו, עם שום, תבלינים, פפריקה מתוקה, פפריקה חריפה, קורקום, אבקת מרק ותפוח אדמה. אני קודם כל מבטיחה את העוף, נותנת לו רתיחה קלה לתוך מים חמים. זה פשוט רתיחה של ניקיון. כמה זמן מרתיחים? כמה זמן? כמה שניות, ממש שזה רותח. כלומר, מה קורה? את הכנסת בעצם את העוף למים חמים? אני זורק את המים, כן, אני שמה... אבל זה מים שחיממת מראש. למים רותחים? כן, כן, מים שכבר בטחו ואני שמתי את העוף בפנים. רק במטרה לנקות אותו. לנקות, את המים? אני זורקת... ככה זה נראה לאחר הרתיחה. כן, אני זורקת. נעשה שפכת את המים. איך אני מנקה ככה, תראה, מורידה לו, החלק הזה מלא נוצות. מורידים בעצם את האור התחתון מהעוף. הנה, שוטפת את זה טוב ומכינה אותו, להכניס אותו לסיר. זה מה שאני עושה, לפורקים בסיר. עכשיו אני עושה מכינת הרוטב. 3 כפות שמן? כן, רגע. תוך סיר, הסיר נמצא על... הסיר על אהבה גדולה. מחמם אותו קצת ושמה מים. הנה, שמה כוס מים בינתיים, ושמה תבלינים ושום. אז ככה, חצי כפית של קורקום. כן. חצי כפית פפריקה מתוקה. כן. וגם לא לשים. כמה? רבע כפית בערך של פפריקה חריפה. הנה ככה, טיפ-טיפה. זה לתוך המים ששפכת בעצם על השמן. כן, זה הרוטב. ואני שמה את השום גם. שמה את השום, שמה את הגז יותר גדול. הגברת את הלהבה ועכשיו את שמה את שיני השום. כן, אני עושה פרוסות מהשום. כל השום. אוקיי. שמה עוד כף של מרק עוף. כן. זהו. אני מוסיפה כפית מלח. כפית מלח. זהו, כפית מלח, כי המרק עוף הוא כבר מלוח. עושה כמה חלצים בתוך השוק של העוף מכל הצדדים, שהרוטב והתבלינים נכנסים. ככה, לא הרבה. ככה בעצם נראה העוף שהוא בתוך הרוטב. כן. והוא מתבשל. ככה בעצם נראה הסיר כשהעוף מתבשל. רואים כרגע שקצת חסרים מים. הסיר מתחילים לראות את הקרקעית של הסיר, אפשר להוסיף. אני מוסיפה עוד כוס. זהו, מגבירה את אוקיי, ככה בעצם נראה העוף אחרי בישול של בערך 40 דקות. 40 דקות. אנחנו רואים גם שחסר כרגע קצת מים, אבל מה כרגע, עכשיו מה בעצם עושים? עכשיו אני מוסיפה תפוח אדמה קודם. עכשיו מוסיפים קודם את תפוח האדמה? כן. אוקיי, כלומר העוף למעשה מוכן, עכשיו את מוסיפה את קוביות תפוח האדמה. כן, מערבבת קצת, מוסיפה עוד קצת מים, כי זה לא מספיק, כן, ככה. עכשיו מוסיפה עוד קצת מים, הנה, רואים ככה, נכון? אוקיי, מוסיפה מים למעשה כמעט עד הסוף. כן, לבשל שהתפוח אדמה מתבשל. זהו. מה? כמה זמן זה יתבשל? רבע שעה. בערך רבע שעה עם מכסה להבה קטנה בעוצמה גבוהה. כן. רבע שעה כבר עבד. כן, קבית. רבע שעה כבר... אוקיי, אחרי רבע שעה, כן. ככה בעצם זה נראה. ככה זה נראה מוכן. מוכן. את בודקת בעצם מה שתפוח אדמה הוא פשוט רך? כן, אני בודקת. רך. מצוין. הוא רך, ועכשיו מה שבעצם קורה זה שאת אני עוזבת 5 דקות בלי מכסה, כאילו. על מנת שהמים יתאדו. יתאדו. ולמעשה ככה זה נראה כשזה מוכן. כן, מוכן.